הרעיון, אנחנו הולכים לתת לך את הפתרונות שבאמת הוא בוסר עמוס הזה ובסמים, כאילו מה שאתה יכול לעשות, באמת זה לי. ברור, אני רוצה לתת לכולם לעשות את הפתרונות. כל אחד יש לו לדבר שלו, אני לא יכולה לשים קטון שגוונה בקטון. מה שאתם צריכים לעשות זה להסתכל על הצבע של הבוסר, שככל שהוא יותר, אם ניקח הוא יותר מפציע, שיהיה, ככל שהוא יותר.